ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. דברו אל כל הדת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש סלע בית אבות סלע הבית, ועם אמאת הבית מחיות מסבל לקחו, ושכנו הקרוב אל ביתו במכסת נפשות, איש לפי אוכלו תחוסו על עשה. שתמים זכר בן שנה יהיה לכם, מן הכבשים ומן העיזים תיקחו, והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הארבעים, ולקחו מן אדם ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף, על הבתים אשר יאכלו אותו בהם, ואכלו את הבשר בלילה הזה, צל יש ומצות על מרורים יאכלוהו, אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש ראשו על קרעיו ועל קרבו, ולא תותירו ממנו עד בוקר, והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו, וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא לאדוני. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והיכיתי כל בכור בארץ מצרים מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים עשה שפטים אני אדוני, והיה אדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם, וראיתי את אדם ופסחתי עליכם, ולא יהיה בכם נגף למשחית בהקותי בארץ מצרים.